הילד שלכם עולה לכיתה א'. אחת הקניות החשובות לקראת כיתה א' הינה התיק האורתופדי. ננסה יחד לעמוד על כמה נקודות חשובות בבחירת התיק האורתופדי והתאמתו לילד. החלק החשוב ביותר בתיק האורתופדי הוא הגב האורתופדי, שמטרתו לשמור על גב הילד הצעיר שלכם. ישנם שני סוגים של גב אורתופדי. גב אורתופדי פשוט, שזה הגב הזה, וגב אורתופדי מלא עם מערכת קפיצים בגב תחתון, שזהו הגב הזה. מודן פיתחה את הגב האורתופדי עם מערכת קפיצים ספרינג סיסטם כדי להגן על גב ילדכם. לתיק האורתופדי ישנם 3 נקודות מפגש עיקריות עם גב הילד. ראשית, הכתפיות. הכתפיות צריכות להיות רחבות, מרופדות וניתנות להעלאה ולהורדה על ידי 2 רצועות משיכה. בנוסף, צריכה להיות כרית בגב תחתון, שזו הכרית הזאת עם מערכת קפיצים, על מנת לבלום את המכות שילד מקבל בעת עלייה וירידה במדרגות, בעת ריצה, בעת הליכה עם התיק על הגב. לסיכום, לפני שאתם קונים תיק אורתופדי, חשוב לשים לב ל3 דברים עיקריים. ראשית, תיק אורתופדי מלא, כולל קפיצים, רצועות נסיעה רחבות מרופדות הניתנות להעלאה ולהורדה של התיק, ודבר חשוב נוסף, לקנות תיק אורתופדי מיצרן מוכר ואמין שייתן לכם מוצר איכותי עם שירות ואחריות. שתהיה לכולם שנת לימודים מוצלחת.